פתאום, כך שם בבוקר יום, החום הפך לקום, הזמן רץ לאחור, ובמראה נראים פרצופים כל כך מוזרים. הקלף הזה. יפה. עכשיו תורי. זהו, בבקשה. כן, בבקשה. עליזה, את חירשת? זה נורא כמה, הילדה הזאת בלתי ממושמעת. כן, פלורנס? אלוהים, כל כך נבהלתי. זה לא נאה להתגנב מאחורי מישהו ולהבהיל אותו. לכי מפה. עכשיו אני כבר לא מבינה כלום. את רוצה שאני אבוא או שאני אלך? כשקוראים לך צריכה לבוא. כששולחים אותך לאיזשהו מקום לכי, ועכשיו אימך רוצה שתגישי עוגיות לאורחים. לא יפה לרטון. חכי כאן, אני אביא אותן. אל תמרי. חיי, אבל בזהירות, זה הקומקום האחרון שנשאר לנו. היא רוצה להציג אותי לפני האורחים. מה שבטוח, בטוח. אילו ידעתי אצל מי נמצאת מלכת הלב. גם אני הייתי רוצה לדעת. האם כבר סיפרתי לכם מה קרה לי כשהייתי בשליחות מעבר לים ושיחקתי קלפים עם הילדים? שוב את הסיפור. גם אז חיפשנו את מלכת הלב, ולא תאמינו לי אם אספר לכם שאחד הילדים החביא את הקלף בתוך השרבול שלו. שאלתי את עצמי מדוע דווקא מלכת הלב? הרי זה יכול להיות כל קלף אחר, אבל לא, דווקא מלכת הלב. ירד גשם. כששאלנו אותו מדוע דווקא מלכת הלב, הוא אמר... מפני שהיא יפה. אני מקווה שאתם זוכרים את ביתי הצעירה, אליזה. היא רוצה להפתיע אותנו בכיבוד קל. מובן שאנחנו זוכרים אותה. וכמה היא גדלה. וגם יפתה כל כך. את מזכירה לי מאוד את הנסיכה מרן שיפור. אמנם לה היו עיניים כהות ושיער שחור. ואילו את, בלונדינית עם עיניים כחולות, אבל יש לכן אותה הליכה אצילית. איזה מזג אוויר נורא. ברן שיפור הגשם היה כל כך חזק שיכולנו לעבור את הרחוב רק בחתירה. לצערי עלינו להיכנס פנימה. הפסיקו בבקשה את המשחק. ובואו אחריי לחדר המדורים. ברצון יקירתי. נבי ארנבי! כמובן מאליו שאני עצמי לא חתרתי, לשם כך היו לי משרתים. ברן שיפור הגשם היה הרבה יותר גרוע. שמעת, נבי ארנבי? נדמה לי שהסירה עמוסה מדי. כן, יש כאן אחד מיותר. החתול. מדוע דווקא אני? מדוע לא הנשר? כי אתה הכי כבד. כי אתה הכי כבד! וגם משום שאתה חתול ואני לא יכול לסבול חתולים. האם עשיתי לך משהו רע? אתה לא סובל אותי? אז גם אני לא סובל אותך. כולנו באותה סירה, אז הפסיקו לריב. אם אנחנו רוצים להגיע אי פעם לחוף מבטחים, עלינו להיות מאוחדים, ולא אין לנו סיכוי. עלינו להיות מאוחדים, ולא אין לנו סיכוי. אולי תגיד פעם משהו מקורי? כל הזמן חוזר על דברי אחרים, אפשר להתפוצץ. רעיון מצוין, אם תתפוצץ, הסירה תהיה יותר קלה. סתמי את המקור, אבזה מפותמת, בעלת רגליים שטוחות. אהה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 
רגליים פתוחות עוזרות לפעמים. חבל שלא השלחנו אותו מהסיפור. אתה מזכיר לי פתאום שאני רעב. באמת? הפסיקו! אוי, הסירה שלנו! אוי ואבוי. להתראות, את היית תקוותנו האחרונה. המים לא עמוקים, הם מגיעים רק עד הקרסול. כמה יפה כאן. אין לי מושג איפה אנחנו נמצאים. ולי יש מושג שאני חולה. חטפת נזלת? עוד לא, אבל זה... זה בדרך. הנוצות שלי רטובות לגמרי. שלי עמידות בפני מים. איזו צורה עלובה יש להן. למה אתה מעליב את האבזה? אני מרגיש כמו תרנגולת מרוטה. אל תרתנו כל הזמן. מים עוד לא הזיקו לאף אחד. זה לא מדויק. המים מזיקים למי שנופל לתוכם ולא יודע לשחות. חברים, מצאתי, יש לי פתרון. אני יודע איך נוכל להתייבש במהירות. יש לי בשבילכם סיפור יבש. משהו מייבש. פתאום פרח לי מהראש, מה רציתי לספר? צ'י! לבריאות. שקר. אבל מה אני יכול לעשות אם פתאום בא לי להתעטש? אפשר להתאפק. לא. ובכן, אני מתחיל. קודם כל, אני מציע שכולכם תתיישבו בנוחיות. כל דבר הוא עושה הצגה. בסדר, אנחנו יושבים. אין לי סבלנות הסיפורים שלו. אני מעדיף לעמוד, לא נוח לי לשבת. אני לא מאמינה שזה ייבש אותנו. בסיפור האחרון שלו בכיתי מרוב שעמום ונרטבתי עוד יותר מהדמעות. העיניים נעצמות לי. אני נרדם עוד לפני תחילת הסיפור. וויליאם הראשון, שנקרא וויליאם הכובש, משל על נורמנדיה. בשנת 1071 הוא הפך לשליט אנגליה כולה. השליט הזר דיכא את האנגלים. הוא הנהיג את השיטה הפאודלית שלפיה המלך הוא אדון כל האדמות. אבל השליט התקיף לא היה מסוגל לכפות את... אתם דיירים חדשים באי הזה. לא, נזרקנו לחוף והספל שלנו טבע בים. אני מקווה שזה לא היה ספל תה יקר. מה? לדעתי במצב כזה אין הבדל אם מדובר בספל תה או בספל קפה. תלוי אם אתה חובב תה או קפה. רואים מיד שאתה רטוב עד העצם. והנוצות שלי דבוקות לגוף. הנוצות שלי דבוקות לגוף. במצב מסובך ולכאורה בלתי ניתן לפתרון, יש להפעיל את אומנות התכנון המתוכנן ולצאת מן הסבך ללא סיבוכים. את מבינה מה הוא אומר? לא, אף מילה. אבל נדמה לי שיש לו איזו הצעה בשבילנו. בדיוק. הבה נארגן מרוץ חבירבורים. רעיון מצוין. רעיון מצוין! רעיון מצוין, זה בדיוק מה שנעשה. אבל אין לו על זה. זה אינו צריך להרתיע אתכם כלל. על מה שלא יודעים אפשר לרכוש מידע, ומה שלא מבינים אפשר ללמוד, והשיטה הפשוטה ביותר ללימוד היא דרך העשייה. אני סופר עד שלוש ואז תתחילו. טוב. אחת, שתיים. רגע אחד, דודו. עדיין לא הסברת לנו מהו מרוץ החבירבורים. אתם רק צריכים לרוץ במעגל. מה? וזה הכל? במעגל גדול או במעגל קטן? העיקר שיהיה עגול. הגודל אינו משנה. בסדר. אחת, שתיים, שתיים וחצי, שתיים ושלושה ארבעים. יצרו! חשבתי שאתה סופר מאחת עד שלוש. גם אני חשבתי כך. אבל החלטתי שאם אגוון את הספירה, המרוץ יהיה הרבה יותר מותח. אילו הנחתם לי לסיים את הסיפור על וויליאם הכובש, אני בטוח שהיינו יבשים כבר מזמן. אני מבקש שקט. חזרו למקומות. טוב, בסדר. שתיים, שלוש,
ויצאו, אל תרוצו, מלכת הלב. יבשה באופק. השליחו עוגן. הצדיעו. האם קיבלתם רשות לכנס כאן אספה? זו איננה אספה כי היא מרוץ חביר בורים. ומדוע, אם אפשר לשאול, איש לא הזמין אותי להשתתף? לא טענו לעצמנו שהוד מעלתך מעוניינת בדבר כזה. אני אוהבת מאוד מרוץ חביר בורים. התכוונו להפתיע את הוד מלכותך. מדוע? דודו תכנן את מרוץ החביר בורים כהפתעת יום אין הולדת לכבודך, גבירתי. כמה חבל שגילית לה את הסוד. מה זה יום אין הולדת? אף פעם לא שמעתי. באמת? גם אני לא שמעתי על זה. בשנה יש 365 ימים. 365 ימים שבהם יכולים להיות ימי הולדת, אבל אין בהם. יש כמובן רק יום הולדת אחד. ובשאר 364 הימים אין יום הולדת. אלה הם ימי אין הולדת. הוא שוב מבלבל את המוח. מי זה קבע שחייבים לחגוג דווקא את ימי ההולדת? היינו מקבלים יותר מתנות אילו חגגנו את ימי אין ההולדת. זה כמעט הדבר הכי טיפשי ששמעתי אי פעם. זה כמעט הדבר הכי טוב ששמעתי אי פעם. אני מתכוונת לנצל את ההזדמנות הזאת ולחגוג היום את יום אין ההולדת הראשון שלי. הציבו את אוהל החגיגות! אוהל החגיגות מוכן, מלכתי. טוב מאוד. הצהרה חשובה. חשב היטב, אם זה יקרה שנית, לא תוכל עוד לתקוע בחצוצרה, כי אקצר אותך בראש. בשני ראשים. הביאו את התותח האהוב עליי, ובוא ניתן את אות הזינוק למרוץ החביר בורים. מלכתי, האם זהו התותח שביקשת? כן, ואני מקווה שלפחות ניקיתם ממנו את האבק. היי, חכו לנו! מדוע לא סיפרו לנו שיש כאן חגיגה? אתם יודעים שאני אוהבת חגיגות. די! מודיע בהכנעה שבזה הרגע הגיעו לכאן מלך ומלכת השח. את זה ראיתי בעצמי, טיפש! אין כאן שום חגיגה, יקירתי. אנחנו מארגנים מרוץ חביר בורים. חבל שאינכם משחקים בכדור. ריצה זה לא השטח שלי. משחק כדור בריא יותר מריצה. וגם מזיעים הרבה פחות, ובגילנו צריך להתחשב בכך. אל תזיעו. בכלל לא חשבנו לשתף אתכם במרוץ. טוב מאוד. ממילא התכוונתי לחכות כאן למשחק הכדור. איזה מקום ישיבה נוח. מכאן אפשר לראות בלי שיסתירו לי. למקומות! איקון! ו... עוד מעלתך! בבקשה. יש לי הודעה חשובה. עוד מעלתך, עכשיו אין כבר צורך לקיים את מרוץ החביר בורים. זו הייתה הלצה? לא, גבירתי, מובן שלא. רק רצינו להתייבש, אבל... חיילים? קצרו את העכבר בראש! לא, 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 באמת אין צורך, בבקשה. אני ארוץ בשמחה. גם אני, בהחלט. בפקודת הוד מעלתך, גם אני. מה קורה כאן היום? אוי, לא. הגעתם בזמן למרוץ החביר בורים. יש לכם חשק? את זה לומר לך, שנדע מה הפרס. אין שום פרס. חייב להיות פרס. אם אין פרס, אני שם פס. תמיד שניצחנו, זכינו בפרס. תמיד? כן, אנחנו מאוד ספורטיביים. היפ-הופ! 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 את רואה שלא הגזמנו? אנחנו מנצחים בכל תחרות. ולכן אם אין פרס, לא נבזבז את כישרונותינו לחינם.
בסדר, אם זה המצב אז נחשוב על איזשהו פרס. מה דעתכם על ממתקים? יש לי אחדים כאן בכיס. אני מקווה שהם ימצאו חן בעיניכם. הנה! אפשר לקבל? אפשר לקבל מתק? מותר לקחת? התכבדו בבקשה, אבל לא יותר מאחד. לאליזה המסכנה לא נשאר שום פרס. אז איך היא תרוץ? חייבים למצוא פרס בשביל אליזה. מה איתכם? אולי תתחילו סוף סוף במרוץ החבירבורים והפסיקו לברבר? מילים כדרבנות, כל הכבוד. חפשי היטב, אולי מתחבא עוד משהו בתוך הכיס. איך זה נראה לכם כפרס? אפשר להתבונן מקרוב? כן, פרס יפה. מתאים במיוחד לנערה. אני מתכבד להגיש לך את פרס הזכייה במרוץ החבירבורים. רגע, לפי מה אתם מעניקים את הפרס? אני חשבתי שקודם כל רצים ואחר כך זוכים. כך בכל אופן היה מקובל עד עכשיו. אבל עוד מעלתך, זהו מרוץ החבירבורים. חבירבורים פה, חבירבורים שם, מה אתה מברבר? במרוץ החבירבורים... מעניקים את הפרס לפני הריצה, זה כל העניין. קדימה, המרוץ מתחיל! מרוץ חבירבורים זה מין בילוי נפלא, אז הצטרפו אלינו לשעה קלה. כל הרצים זוכים לפני ההתחלה, לכן שרים יחדיו כולם במקלה. אז בואו למרוץ של החבירבורים, תראו כולכם כמה זה טוב ומה נעים. מרוץ חבירבורים שונה מאחרים, כי הוא מלא בצחוק שמחה ובשירים. אז רוצו, רוצו, אין העון, שירו שוב את הפזמון. מרוץ חבירבורים שונה מאחרים, אבל גם בו יש גם חוקים די חמורים. על הרצים לדעת את כל השירים, כי זה מרוץ חבירבורים. אני מצפה לכם לחדול מהדילוגים האלה! שהיא קמה בתענוג הייתי מעיפה אותה באוויר. אני מצווה להציץ את פתיל התותח. מה היא אמרה? באוזניי זה נשמע כמו הלאה. לפי דעת איך זה היה אותה זינוק? ייתכן מאוד, אז קדימה! להתראות! אני מתנגד לריצה הזאת. משחק בכדור הרבה יותר מרגיע. גם המרוץ הזה משעשע מאוד, אבל משחק בכדור באמת הרבה יותר נחמד. הנה הם באים! הסיפור הראשון כבר מאחוריהם! מצידי שירוצו לאן שהם רוצים וכמה שהם רוצים! אליזה הקטנה מפילה בראש. היא בחושר מלא. אימוני השבוע האחרון נותנים תוצאות. איכן יסתיים המרוץ? זה עדיין לא ברור. גברתי, איך הדיווח שלי? אני מנחה בסדר את המרוץ? כן? אני לא זקוקה לדיווח שלך, יש לי עיניים משלי! או, החתול! הוא מוכר לי! כמובן, הרי זה החתול שלי! חכה מוגלב! מיצי שלי! באורח מפתיע הצטרפה פתאום מלכת הלב למרוץ החבירבורים! איזה מתח, רבותיי! ובמקום האחרון, מלכת הלב, כבדת המשקל. מה אמרת? אל תצטערי עוד מעלתך. מי היה מספק לך פידור משעשע כל כך כפי שהיה לנו היום? אני חייבת לשוחח עם בעלי. לא אסבול את הליצן הזה בארמון אף יום נוסף. אה!
הרגליים שלי כבדות כמו עופרת. ודווקא היום נעלתי נעליים לוחצות. אם הוד מעלתך רוצה, המרוץ יסתיים עכשיו. היא רוצה. המלכה מתחילה להשתעמם, מספיק. ומי ניצח? כולם ניצחו. הכריזו את שם המפסיד, ומיד אקצר אותו בראש. ברור שאיש לא הפסיד. אם כולם מנצחים, הרי אין מפסידים. אם כך, אין למי לקצר את הראש? איזה בזבוז זמן חסר תועלת. אולי בכל זאת נשחק בכדור. מה שמעתי? משחקים בכדור? איזה יופי, בואי נפאול. המשחק מתחיל. הם כבר נעלמו. לא יכולת להזיז את הרגליים קצת יותר מהר? את צודקת, יקירתי. תגידו, האופק נקי? המלכה הסתלקה כבר? שערותיי סומרות כשאני רואה אותה. אין כאן איש מלבדנו. החתול הוא בר מזל. המלכה לגמרי שכחה שהיא התכוונה לתפוס אותו. גם לי יש מזל. זכיתי במרוץ החבירבורים וגם השמלה שלי התייבשה. אליזה. כן? עלי למעלה והחליפי בגדים. שוב חלם בהקיץ, ילדה. חלמתי? כן, חולמנית קטנה שלי. קחי, ועכשיו עלי מיד למעלה. כן, ותודה רבה. כל האחרים יקנאו בי כי הם קיבלו רק אחד. איזה אחרים? כולם, אלה שהשתתפו במרוץ. ידעת שבמרוץ החבירבורים כולם זוכים ואין מפסידים? על מה היא שוב חלמה היום? אליזה, אליזה, לבשת סוף סוף בגדים יבשים? כן, אמא! בפעם הבאה נספר לכם איך אליזה מדמיינת את ביתו של הארנב הגדול. לא עבר זמן רב מאז שאליזה המריאה על כנפי דמיונה לארץ הפלאות, ודבר מוזר קרה. היא גדלה וגדלה. היא גדלה כל כך עד שלא היה לה מקום להניע את עבריה. זה כמובן לא מצא חן בעיני מלכת הלב, כי כל זה קרה בביתו של הארנב הלבן הגדול, שמרוב דאגה לביתו לא מצא זמן להודיע למלכה על השעה. הוא מעסיק את עצמו בבעיה אחת, איך להציל את ביתו מאליזה הגדולה מדי. לפעמים יש תשובות פשוטות לשאלות קשות, אבל על כך בפעם הבאה. מה קרה היום? צפון הפך דרום, ההר עמוק מתהום, שחור נראה אדום. כולם אומרים שלום, אך הולכים הם לשום מקום. Oh, אליזה, בארץ הפלאות, ארץ ניסים ונפלאות, בחלומות, רק שם זה יכול לקרות.